כיכר תחריר ורוטשילד וספרד ויוון ודרום אמריקה ומה שאתם לא רוצים, אם מסתכלים על התגובות של המערכת השלטונית אצלנו במקומות אחרים לדבר הזה, אז אפשר להגיד שיחסית אנחנו במצב לא רע, כי למרות כל מה שהמערכת השלטונית ומערכת ההון עשתה מהרגע שיצאנו לרחובות ועד היום, השיח מאוד מאוד השתנה, האופן שבו התקשורת מסקרת את הדברים מאוד מאוד השתנה, לא היינו מדברים על הגז כמו שדיברנו בפאנל הקודם כאן, אם לא היה את השינוי הזה, הראש של אנשים נפתח בכל מיני מובנים, יש חברי כנסת בכנסת חדשים, יש המון המון סוגים של דברים שקורים, אנחנו יכולים להגיד לעצמנו אנחנו במצב יחסית לא רע, אבל מי שמחפש תוצאות במובן של דירות הרבה יותר זולות כרגע או מה שזה לא יהיה הוא קצת נאיבי, ואפשר להגיד שעל הנאיביות הזו מדי בחירות, בבחירות הקודמות ובבחירות האלה, רוכבים אנשים שענייננו לא בראש מעייניהם, יאיר לפיד אחד, כחלון שתיים, שבמובנים רבים מאוד פועלים מטעם הכיוון האחר, אבל משתמשים בסיסמאות שעלו ברחובות, וזה גם כן חלק מהאופן שבו המערכת ההגמונית מנצחת אותנו, בקטנה, מנצחת אותנו בטווח הזמן הקצר, היא לוקחת את הרעיונות החדשים האלה שדפני דיברה עליהם ומצמידה אותם למצעים של מפלגות שבסופו של דבר משרתות אינטרסים אחרים. אז במובן הזה אני חושב שאנחנו פשוט צריכים להיות סבלניים ולהבין שמדובר בטווח זמן ארוך. אבל אני חושב מצד שני שישנה נקודה אחרת שהיא מאוד מאוד משמעותית. מוחה זה טוב מאוד. יהיה לנו זמן למחאה אחר כך, אבל אני רוצה רק לסיים את דבריי. יש נקודה אחת שבעיניי מאוד מאוד חשובה. אני מגיע כאן כנציג של הארגון שנקרא המשמר החברתי, שקם בתקופת המחאה ופעיל גם עד היום. ובכל מה שנוגע, לא להשפעה ארוכת הטווח על כל המערכת כולה, אלא במובן של ההתגייסות של אזרחים מן השורה, לפעילות שתשנה את חייהם, והמחאה 2011 הקיץ היה במידה רבה על זה, על בני אדם רגילים שיוצאים לרחוב ואומרים לא סתם נמאס לנו במובן של אנחנו רוצים שאתם תתקנו, אלא אנחנו הולכים לתקן בעצמנו. השלט, הזכרת את באר שבע, היה שלט נפלא בבאר שבע שהפך עבורנו במשמר החברתי לסוג של מוטו. השלט אמר אנחנו האנשים להם חיכינו, אנחנו אלה שהולכים לעשות את העבודה. ובמובן הזה, אם אתם מסתכלים היום על מדינת ישראל לאורכה ולרוחבה, אתם רואים מאות רבות של אנשים שמבחינתם קיץ 2011 לא נגמר, ממשיך לעבוד, הוא עובד מתחת לרדאר, שזה דבר מצוין כי הרדאר לפעמים מזיק, אבל מה שהעבודה הזאת דורשת בניגוד למה שהיינו צריכים ב-2011 היינו צריכים הרבה דברים, המון שעי רוח. מה שאנחנו צריכים מאז ועד היום זה המון המון סבלנות, התמקצעות, למידה, עבודה על פרטים ויצירת מין סוג חדש של אדם שאומנם צריך להשקיע את רוב זמנו בלהתפרנס, לגדל משפחה וכן הלאה, אבל הוא משקיע הרבה מאוד מהזמן שלו מדי שבוע, כל שבוע, בלעבוד ברצינות על שינוי האופן שבו החיים שלנו נראים. במשמר החברתי אנחנו קבוצה גדולה של אנשים שבאופן רציף מהפגנת המיליון ועד היום מגיעים כל שבוע לכנסת, יושבים בכל ועדות הכנסת שמתעסקות בענייני צדק חברתי, כותבים דוחות על מה שקורה שם, תופסים ח"כים שאומרים אני אצביע ככה ואז מצביעים אחרת, עוקבים אחרי הלוביסטים, מייצרים מה שאנחנו קוראים לו המדד החברתי, שהפך כבר אני חושב לשמחתי בשנה האחרונה לסוג של תו תקן, חברי כנסת שנמצאים גבוה במדד הזה על בסיס הצבעותיהם החברתיות מאוד מאוד מתגאים במדד הזה. אני שמח לציין שאנחנו יושבים כאן בחברת שני חברי כנסת שהגיעו גבוה במדד. חברי כנסת שנמצאים מאוד מאוד נמוך במדד רצים לאמצעי התקשורת להסביר שאנחנו לא בסדר, המדד שלנו לא אובייקטיבי וכל מיני סוגים כאלה של שטויות, אבל בסופו של דבר יש כאן קבוצת אזרחים נטולי קשרים עמוקים שהצלחנו במהלך התקופה הזו ללמוד בעצמנו איך לקרוא הצעת חוק, איך להתייעץ עם מומחים, איך לשפוט את הצעת החוק האם היא טובה לנו או לא טובה לנו, איך לייצר אלגוריתמים שמחשבים לנו על בסיס הבנת החוק איך חברי הכנסת הצביעו ואיך לא, איך להיכנס לתוך הכנסת
מה זה אומר ללמוד איך עובדים בוועדה, איך לקיים מערכות יחסים עם יושב ראש הוועדה, מתי הוא ינסה לזרוק אותנו ומתי לא. אין סוף פרטים קטנים של עבודה מקצועית, של אזרחים שקמים ואומרים, אנחנו לא מסתפקים אך ורק בפוליטיקאים שמייצגים אותנו, חלקם מייצגים אותנו נהדר, כל מי שאומר שכל הח"כים לא בסדר, אני חושב שעושה עוול גדול, אבל רובם מייצגים אותנו לא טוב, רובם לא מייצגים אותנו. אנחנו לא רק מסתפקים בעניין הזה, אנחנו מנהלים את ענייננו הפוליטיים בעצמנו. ואם אתם מסתכלים על מדינת ישראל לאורכה או לרוחבה, וזה שוב פעם סוג של דמיון מאוד מאוד גדול למה שקורה בספרד, ביוון ובהרבה מקומות אחרים, אתם רואים אנשים שמרימים בשנים האלה קואופרטיבים, קואופרטיבים של צרכנות, בנק חברתי, מקולת חברתית, דברים, בר, פאב חברתי, והחוכמה הגדולה שם בעיניי היא בדיוק המקום הזה שבו אנחנו עוברים מהרעיון הנפלא, זה שדפני דיברה עליו, ליישום שלו, שזה עשרות אלפי פרטים קטנים, שזה התמקצעות בלהקים פאב. איך אני מקים פאב שגם ירוויח בסוף, אבל לא יעשוק את העובדים שלו, יתנהל באופן חברתי וצודק, ויהפוך להיות מקום שלא רק באים לשתות, אלא גם באים לדבר על השאלה מי אנחנו ומה אנחנו. איך מגיעים לכנסת כל שבוע? לא מתלכלכים מקשרים לא טובים עם ח"כים, מייצרים תו תקן אובייקטיבי לפעילות של הח"כים, ומשפיעים לאט בסבלנות, במקצועיות, על מה שקורה. אני חושב שחלק גדול מהרעיון של המחאה בארץ ובעולם היה ייצור סוג חדש כזה של אדם פוליטי, ובמובן הזה את התוצאות המלאות של זה אנחנו נורא לראות כמה, או רק עוד כמה שנים, אבל הם יגיעו. תודה רבה. תודה רבה. ניר ברעם, בבקשה. יש רוח של משיחיות חילונית ששורה מעל הפאנל הזה, שמתחייבת ליצירת אדם פוליטי חדש ושינוי פוליטי הכרחי, שאני חושב, אני אגב לא מקבל אותו בכלל, עם כל הכבוד. אני חושב שדווקא צריך להסתכל על זה במבט קצת פחות, אין לי מילה אחרת, לחלק מהדברים שמעתי חוץ ממשיחי, המשיחי מקבל להכרחיות של הדבר שצריך לקרות. תראו, ב-40 שנים האחרונות, שאפשר להגיד שעלה הקפיטליזם בגרסה הגלובלית שלו, היו מחאות במקומות שונים בעולם, היו מחאות יותר אלימות, מחאות פחות אלימות, מחאות שסחפו הרבה אנשים. הדבר היחיד שנשאר יציב כל הזמן ולא השתנה, זה חלוקת ההכנסות בין עשירים ועניים, שכל הזמן נשארה יציבה. בכל הזמן הזה שהיו פאנלים כאלה בכל רחבי העולם, ואנשים יצאו לרחובות, הפער בין עשירים ועניים במערב התרחב כל הזמן, גם השנה הזאת, גם אחרי אובמה, גם אחרי המחאה החברתית ב-2011, גם עם הקואופרטיבים והפאבים וספרד ויוון, זו המגמה שנשארה עקבית כל הזמן. קודם כל צריך להסתכל על זה. לפני כל הדיבורים, הדבר הראשון שאתם תסתכלו עליו זה חלוקת ההכנסות. איפה נמצא, לא כמו שיאיר לפיד שאל איפה נמצא הכסף, אלא איפה נמצא הכסף באמת, איך ההכנסות מחולקות בין העשירונים השונים במדינה מסוימת. עכשיו, אני חושב שאחד הסיבות שהמחאות במערב נכשלו, ואני עכשיו, אני לא גם מביע עמדה כאן, אבל אני נותן את הניתוח שלי, לדבר ראשון, בגלל המסועפות של המבנה של הקפיטליזם הגלובלי. בעצם אתן לכם דוגמה אחת ממדינה כמו בוליביה. בבוליביה, בשנת 2004 בערך, עלה נשיא חדש שקוראים לו איבו מורלס, שהחליף נשיא קודם שהיה מקורב לאמריקאים וברח משם בגלל הפרטה. ואיבו מורלס חולל שינויים מהותיים בכלכלה של בוליביה, שחלקם היו כמו על עמה של תעשיות נדרשות, כשהוא הגיע לאימות קשה עם כל המוסדות הבינלאומיים, כמו הבנק העולמי, קרן המטבע, ממשלת ארצות הברית וכולי. המבנה של הקפיטליזם המערבי הוא כזה שבעצם כל כלכלה כרוכה בשנייה, וכל הכלכלות כרוכות במוסדות בינלאומיים, כמו סוכנויות האשראי, קרן המטבע, הבנק העולמי, והרבה מאוד ארגונים כאלה. היכולת של ממשלה היום במערב לחולל שינויים דרמטיים כלכליים, מבניים, ואני בכוונה לא רוצה לדבר על שחיתות, כי בעיניי שחיתות היא בעיה משנית, הבעיה היא סטרוקטורלית. מי שרוצה לשנות באמת את ההנחות הבסיסיות שהקפיטליזם בגרסה הנאו-ליברליות שלו במדינה מסוימת, צריך להיאבק בכוחות גלובליים. זאת אומרת, המאבק עבר במובן מסוים ממאבק עם מדינה אחת למאבק בכל העולם המערבי. רוצה לומר שהיכולת של ממשלה, למשל,
לצורך העניין, נגיד ששלי יחימוביץ' מחר תהיה ראש הממשלה ותבוא ליישם את כל העקרונות של המחאה החברתית של 2011. היא תראה מהר מאוד שהיכולת של מדינה אחת לנהל כלכלה בלי להתחשב בכוחות כמו קרן המטבע וכל הגונים שהזכרתי, יחסית קטנה, יחסית מצומצמת. תסתכלו מה קרה בישראל ועוד סברית למשל, שקרן המטבע והבנק העולמי וסוכנות האשראי הורידו את הדירוג של המדינה הזאת. עכשיו, מה שאני רוצה לומר, שבעצם יש כאן בעיה יותר מורכבת. ברוב המחאות במערב נשללת האפשרות של אלימות. בעצם, הרי אנחנו רגילים במחאות שראינו בעידן של המאה ה-18 והמאה ה-19, וגם ברית המועצות, ראינו בעצם שיש אפשרות של שימוש באלימות. עכשיו, אני לא אומר את זה לטוב או לרע, אבל המחאות במערב, ב-20 השנים האחרונות, כמעט כולן, שאלו את האופציה של אלימות. במובן הזה, הם בעצם יצרו מחאה של מעמד בינוני שצריכה או משתמשת בחלק מאמצעי התקשורת הקיימים, שנמצאת בדיאלוג עם הממשלות, שזה מחאות שאני חושב שבמובן מסוים לשלטון יותר קל להכיל, גם כי אופציית המחאה, האופציה האלימה ירדה מהפרק. עכשיו, מה שקרה לדעתי במחאות במערב של 2011, זה שמצד אחד, אני מסכים עם כל הדוברים, הם יצרו תודעה פוליטית שונה. הם כן שכנעו הרבה אנשים שהנושא הכלכלי חברתי הוא חשוב, הם כן שכנעו אנשים שאפשר להיאבק על הנושאים האלה, הם כן שכנעו אנשים שבעצם יש לאזרח כוח לשנות. מה שהם לא שינו בכלל זה את הסטרוקטורה הכלכלית חברתית של כל המדינות כמעט שבהן הם מחו. עכשיו, השאלה המאוד מעניינת היא איך זה יכול להיות. איך בעצם קרה שהרבה אנשים יצאו לרחובות, שהשיח הכלכלי במובן מסוים משתנה, שאמצעי התקשורת, ואני גם עם זה מסכים, במובן מסוים השתנו, אבל יחד עם זה ראינו שהתהליך שבו הממד הבינוני קורס, ואגב שלא יש להיות, מי שהפגין ברוב המדינות האלה זה אנשי הממד הבינוני. לרוב זה לא השכבות החלשות, זה לא השכבות העניות, זה גם שונה מעולם הערבי, זה לרוב הממד הבינוני. איך קרה שהממד הבינוני יצא והפעיל את כל הכוחות השונים האלה, ועדיין בסופו של דבר, 3 שנים אחר כך, 4 שנים אחר כך, הממד הבינוני מבחינה מספרית, נחלש בכל הקטגוריות. בכל הקטגוריות הוא נחלש. איך זה יכול להיות? עכשיו, אני חושב שמה שאנחנו צריכים ללמוד מזה, זה שהכוחות, שיש כאן שתי כוחות. כוחות הקפיטליזם הגלובלי, שזה אומר תאגידים, ממשלות שמסונפות אליהם, וכל הארגונים שנועדו לסדר את הקפיטליזם הגלובלי, שבעצם מחלקים כסף והלוואות לממשלות, הם כוחות מאוד חזקים. ויש להם השפעה מאוד חזקה. הדבר המשמעותי ביותר שהם יצרו, זה הם יצרו את הקפיטליזם בכל מדינה כמין מצב נורמלי, כמין שמש עולה עם מזרח. הם בעצם יצרו שיטה שאנחנו לא חושבים עליה כשיטה שאפשר להחליף אותה, אלא כשיטה שאפשר לתקן כמה דברים בתוכם. אז נעביר יותר כסף לחינוך, אז נעביר יותר כסף, ניקח כסף מהצבא, אז ניתן יותר כסף לבריאות. אבל בעצם האתגור האמיתי של המערכת היא אתגור מערכתי, זאת אומרת, היא שואלת האם בעצם השיטה הכלכלית שנהוגה ברוב ארצות המערב, שהיא שיטה ניאו-ליברלית, שמאמינה שבעצם ההון מחלחל למטה, שמאמינה שבעצם התקציב הממשלה צריך להיות קטן יותר, שמאמינה בעצם במגזר ציבורי קטן, שמאמינה בעצם ביזמות, בשוק פרטי, באי התערבות בשוק הפרטי, האם בעצם ההנחות האלה נכונות? עכשיו, אני חושב שרוב ההנחות שהקפיטליזם הגלובלי שיושמו בישראל אחרי משנות ה-80 הוכחו כמוטעות. ראינו שבעצם מה שקרה בישראל, וזה נורא מעניין, שב-30 שנה מעמד שלהם מתרושש לגמרי, והכסף עבר מהרבה אנשים עד מעט אנשים. אני חושב שהדרך היחידה שבעצם אפשר לאתגר את זה במובן היותר רחב, זה דרך מחאה שהיא יותר גלובלית, שהיא בעצם מנסה להשפיע על כל המערכת הגלובלית. זה חזון שהוא אוטופי, הוא חזון שלדעתי הוא קשה מאוד לחשוב עליו כחזון שאפשר ליישם אותו, אבל הבעיה המעניינת, זאת אומרת, השאלה הכי חשובה שאתה להסתכל עליה, זה איך קרה שכל האנשים יצאו לרחובות, וכל האנשים האלה והמשפחות שלהם וההורים שלהם, מצבם רק הורע מאז 2011. ואיך קרה שבעצם ב-30 שנים של קפיטליזם, אחרי כל המחאות שהיו בעולם, ראינו שהכסף כל הזמן עבר מהרבה אנשים למעט אנשים. זאת אומרת, שבכל הזמן הזה שאנשים מדברים, הדבר היחיד שנשאר עקבי כל הזמן, הוא המעבר של כסף השכבות העליונות. בעיניי זה תהליך מרתק, מסוכן, במובן מסוים גם מייאש. לדעתי למעמד הבינוני אין זמן לחכות עד שהמחאות תבשילנה ועד שיווצר אדם פוליטי חדש, ואכן התחזית שלי
ואני חושב שהיא תחזית יחסית שלא הרבה אנשים הסכימו אליה, אבל ששלב המחאה, בוא נגיד שלב המחאה היותר בורגני, היותר נחמד, היותר חביב, זה שהאמין שאפשר לחולל שינוי פוליטי דרך יציאה לרחוב ודיאלוג, לדעתי במובן מסוים נגמר. אני חושב שהשלב הבא של מחאה בעולם המערבי יהיה הרבה יותר אלים, יהיה הרבה, זאת אומרת, האתגר של השלטון יהיה הרבה יותר אלים, יהיה הרבה יותר, מה שנקרא, מסוכן, יהיה פחות דיאלוגי, ויהיה כזה שיגרום לשלטון לפחד יותר ממהלכים יותר רדיקליים ויותר מסוכנים שיכולים לקרות בכל מדינה. לא דבר שאני מאמין בו, ולדעתי, המעמד הבינוני נדחק לקיר ברמה כזאת, שהאופציה של האלימות שלחלוטין נשללה כל הזמן בכל המחאות במערב, וצריך לשאול למה, זאת אומרת, האם זה דבר נכון, האם זה הגיוני, האופציה האלימה לדעתי צפויה לחזור בשנים הקרובות. תודה. תודה רבה. אין לנו הרבה זמן, אבל יש 5 דקות לשאלות, ואז אולי נוכל לעשות סבב קצר. בבקשה. אני השתתפתי, גם התנדבתי, בכל ההפגנות, כמעט בכל ההפגנות, וחלקן גם בשורה אחת יחד איתה, ואני רוצה להרגיע את הקהל כאן, אז דווקא אותך בנעליים יותר נוחות. זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה להפנות את תשומת לב פאנל ולשאול ברוח של ניר וברוח של דאפי שאמרה שזה רעיון. הלכו 400,000 איש בתל אביב בהפגנה אחת, ובערך אחרי חצי שנה, 3/4 שנה, כשכבר אחת ההפגנות האחרונות, היתרות, הלכו, תפסו את דאפי ואת חבריה בגלל שנשברה דלת של בנק לאומי או בנק דיסקונט ברחוב פתח. ואז הוליכו את דעתי. מה השאלה בבקשה? שאלה, השאלה בבקשה, אין לנו זמן. האם השלטון, אנחנו צריכים בבקשה. מישהו רוצה לענות? עוד שאלות? ניקח עוד כמה שאלות ואחר כך נעשה סבב של תשובות. אוקיי, יותר טוב. כן, בבקשה. לא, בסדר. אוקיי, עוד שאלה, ניקח עוד כמה, כן, בחולצה לבנה. בבקשה. ניקח עוד 2 שאלות ואחר כך נעשה סבב. בבקשה. השאלה שלי, פעם היה לנו דירות בזול, פעם היה לנו בריאות בזול, פעם היה לנו מערכת רווחה סבירה בהחלט. האם זה עניין גלובלי או פשוט שלטון מקומי שהוא לא בכיוון? להגיד אדם על מפה שכמעט נפילה. כן, בבקשה. שאנחנו מבקשים, לא על עצם קיום המחאה, אז
המסירות שיצאנו בגינם לרחובות, אלא ההרג שקרה במתאר עצמו. זה מרחיב אותנו כתברה על זה עוד פעם, שכל פעם שאנחנו נמצאים לרחובות, אנחנו חושבים על הרוח שגם בעיר האלימות. אוקיי. הייתה השאלה האחרונה האחרונה, ואז נעשה את הסבב. כן, בבקשה. אוקיי, בבקשה, נעשה את הסבב ההפוך, וכל אחד יענה על השאלה שהוא רוצה להתייחס אליה. בבקשה. אני אתייחס לשתיים שאלו אותי. לגבי הייאוש, אני לא רוצה, תמיד כשאתה מנסה לנתח איזו סוגיה באירוע כזה, אז ישר אומרים לך שאתה גם צריך להסכים עם כל ההנחות שהצגת. אני למשל לא חושב שצריך להיכנס לאיוש בכלל. אני חושב שכל השינויים שתוארו כאן, שיש המשמע החברתי הוא דבר חשוב, ויש חברי כנסת שפועלים למען שוויון חברתי וכולי. אני חושב, אבל בכנות, שהרבה זמן והרבה אנרגיה שהדיון הציבורי מבוזבז על פחים קטנים של המציאות שהם חשובים, כשהסטרוקטורה, המבנה של הכלכלה הישראלית, שהחל להשתנות בסביבות 85 בתוכנית הכלכלית של פרס ומודעי, שאגב יושמה במימון ממשל רגין ובייעוץ איתו, חלק גדול מההנחות לא מאותגרות. ואני חושב שצריך לאתגר את ההנחות של המחשבה הקפיטליסטית, כי בעצם הרי ההבטחה שהקפיטליזם בגרסה שלו יותר עדיקה משנות ה-80 הייתה באמת שאם אתה תעבוד קשה, ואם תלמד, ואם תשיג השכלה, ואם אתה תהיה אדם מועיל לחברה, יש לך סיכוי להגיע לחיים יותר טובים. כל האנשים האלה, מה שנקרא היום הדור האבוד במערב, עשו את כל הדברים האלה, יצאו מהאוניברסיטה וראו שהשכר נשחק ברוב ארצות המערב כבר עשרות שנים, שכר נשחק כל הזמן, שאין להם סיכוי להגיע למשכורת כמו ההורים שלהם, ואין להם סיכוי להגיע לחיים כמו ההורים שלהם. אז אני אומר, במצב כזה, ברור שאפשר להיות מיואשים, ואני אומר, אני הייתי מקווה, מייחל, שיצד כל השינויים החשובים שתוארו, יהיה גם שינוי שמאתגר את הסטרוקטורה עצמה. לגבי השאלה הסוציאל-דמוקרטיה, זו שאלה מאוד טובה. יש מודל סוציאל-דמוקרטי סקנדינבי שיחסית עובד לא רע. צריך להזכיר אגב שכל המודלים של הסוציאל דמוקרטיה בעולם כמעט מאותגרים כל הזמן לפעמים בברוטליות על ידי הכוחות שרוצים יותר חופש. אגב, זה קורה בשוודיה, תזכור את הקריסות של הבנקים בשוודיה בשנות ה-80, היה משבר אדיר בשוודיה שבדיוק מה שהיה ב-2018 הברית. זאת אומרת, הסוציאל דמוקרטיה מותקפת כל הזמן את כל הכוחות שרוצים לפורר אותה, להכניס יותר הזמות, יותר שוק פרטי, יותר משכורות. זה מודל שהוא בעיניי מודל מאוד חיובי. צריך לשאול מה קרה בישראל שזנחה את הקרבה המסוימת למודל הזה, כי בישראל מעולם לא היה סוציאל דמוקרטיה, היה סוציאליזם לאומני, לא היה סוציאל דמוקרטיה לכל האזרחים. מה קרה בישראל שהמודל הזה נזנח לטובת מודל יותר רדיקלי, ושעכשיו כל המאבק הגדול שנעשה לא מצליח להחזיר את זה אחורה, לא מצליח לחזור לאדנים החברתיים של האנשים היו לפני 20-30 שנה, לא מצליח להחזיר את זה, למרות כל המאבקים האלה. בעיניי זה מאבק מאוד חשוב, כמעט הירואי. השאלה היא אם דרך כנסת ובחירות וכל מה שאנחנו מכירים אפשר לחולל כזה שינוי אדיר. אני מאוד מקווה שכן. תודה. דוקטור דור. ביחס לשני דברים. הראשון, אופציית האלימות. אני חושב שאופציית האלימות הזאת תתממש מיני הווה בלי שאנחנו נבקש אותה, אם המצב יידרדר עד לאיזשהו מצב מסוים. אבל מצד שני, אני רוצה להזכיר לכל אלה שמתייאשים נורא נורא מהר מהאופציה הדיאלוגית ומרמזים על האופציה האלימה, שזה בכלל לא בטוח, יתרה מזו זה די בטוח שלא, שהאופציה האלימה תשיג משהו יותר מהאופציה הדיאלוגית, היא תסתיים בהרבה הרוגים פצועים וכן הלאה וכן הלאה. הצד השני, זה שאנחנו נמצאים איתו לאורך השנים, אנחנו, כל מי שנמצא כאן באולם, נמצא בהורדת ידיים מול מערכת מאוד מאוד חזקה. המערכת הזו יש לה בקנה שלה עוד המון דברים לעשות. היא לא עושה אותם כל זמן שאנחנו לא מציבים בפני אתגר מסוים. ברגע שיצטרכו להוציא את הרובים, יוציאו את הרובים. נחמד זה לא יהיה, ובוודאי שלא בטוח שיגיעו מזה תוצאות טובות. לעניות דעתי, כל זמן שישנם סדקים במערכת שאנחנו יכולים להיכנס לתוכם ולנסות לעבוד, כמו שהתנועה
לאיכות השלטון עובדת, כמו שהמשמר החברתי עובד, כמו שחקים אמיצים עובדים, כמו שכל מי שיכול בחברה האזרחית עובד, אני חושב שזו דרך יותר טובה. בקשר למדד החברתי, יש סוד אחד גדול שאני חושב שרוב האנשים לא מבינים. אם אנחנו ניקח עכשיו באולם הזה הצעת חוק אחת, אנונימית, לא נשאל מי העלה אותה, אם זה שמאלנים, ימנים, דתיים, חילונים, ניקח את הצעת החוק עצמה ונשב לדבר עליה בצורה אינטליגנטית שעתיים כאן ונתייעץ עם מומחים כשצריך וכן הלאה, סביר מאוד להניח שנגיע להסכמה לגבי השאלה אם אנחנו בעד הצעת החוק הזו או לא. מה שהמשמר החברתי עושה הוא מקיים דיונים בהיקפים יחסית רחבים בין אזרחים על הצעות חוק, מחליט מה עמדת המשמר ביחס להצעת החוק בלי לבדוק מי העלה אותה, ואז אחרי שהחלטנו למשל שהצעת חוק מסוימת כנראה תועיל לציבור על פי עמדתנו, אנחנו הולכים לאתר כנסת פתוחה, שם מופיעים כל ההצבעות של כל חברי הכנסת, ויש לנו אלגוריתם שם שפשוט עושה חישוב פשוט. אם אתה חק שהצביע בעד הצעת חוק שהמשמר החליט שהיא הצעה חברתית על בסיס הדיונים, קיבלת נקודה פלוס, אם הצבעת נגד קיבלת נקודה מינוס, ובסופו של דבר התוצאות שאתם יכולים לראות אותם היום, הוצאנו מדד מאוחד לכל הכנסת ה-19, תיכנסו לאתר המשמר אורגייל ותראו חומרים מאוד מעניינים, בסופו של דבר המדד מייצג רק דבר אחד, האם אתה כחק לאורך התקופה של הכנס או המושב, הצבעת באופן סיסטמטי, באופן שעל פי עניות דעתנו משקף את טובת הציבור או לא, ובמובן הזה יכול מאוד להיות שחברת הכנסת המלומדת, יש לה סיבות טובות להגיד שזה לא עובד כי היא יצאה מאוד מאוד נמוך שם, אבל היא צריכה לבדוק את מה שהיא עושה בכנסת, לא אותנו, מכיוון שבסופו של דבר המדד הזה משקף רק דבר אחד, מי אתה כחק ביחס לציבור, לא ביחס לגורמים המפלגתיים שאתה עובד בשבילם, מי אתה ביחס לציבור. לדעתי המדד בשנה וחצי שנתיים האחרונות הצליח לייצר סוג של תו תקן בכנסת ובמדינה שיש סיכוי יפה, אני מקווה שיעשה כאן איזשהו שינוי. תודה. דפני ליף, בבקשה. כן, מותר לי למרות שלא שאלו אותי שאלה ישירות? מה שאלת אותה? בזמן המצומצם שנשאר. כן, לא, אני יודעת, יש פה דוברים שהם אוהבים לדבר, ממש. באהבה אמרתי את זה אגב, באהבה ממש גדולה. מאבק לא אלים עובד כמו מאבק אלים באופן שהוא מאתגר איזה שהם יחסי כוחות. חברה ישראלית יש לה יחסי ציבור מאוד לא טובים החוצה אגב. גם פנימה, אנחנו תופסים את עצמנו כחברה שיש בה מן האלימות בכל מיני אספקטים. אני חושבת שהעובדה שהמחאה החברתית הייתה לא אלימה, הנחיכה אלימות של השלטון, של השיטה. אני חושבת שניר צודק במאת האחוזים, מדובר פה במהלך שחייב להיות גלובלי. אני חושבת שנקודת החיבור עוד לא נמצאה, אבל הדברים קורים סימולטנית בהמון מקומות, ומקומות הם שונים אחד מהשני. צריך להבין את זה. אני חושבת שייאוש הוא לא דבר שהוא יצרני. ואני חושבת שלצערי, אני אומרת את זה צערי ולשמחתי, אנשים ללכת לאופציה האלימה שבה אתה משלם מחיר, ואני אדבר רגע בלשון נקבה, ואת משלמת מחיר, ועוד יותר משלמת מחיר במקומות כמו מצרים וטוניסיה, או אפילו ברחוב שבו אני גרה ביפו. נורא קשה לעשות את זה. והצעד הזה הוא בדרך כלל מגיע בלית ברירה מאוד מאוד גדולה. אני חושבת שאנחנו צריכים איזם חדש. אני חושבת שיש סיבה ללכת לסוציאל דמוקרט בתצורתו הקודמת. אני חושבת שקפיטליזם במקור שלו דיבר על איזשהו חופש שהוא מדומה לחלוטין, בגלל שהמערכת, מה שנקרא, כוונת המשורר ממש לא קשורה למה שיש כיום, ועל כך התרעומת בהמון מקומות בעולם. ואני חושבת שאנחנו צריכים להפסיק לחשוב באופן שהוא כל כך תבניתי, שגם כשאנחנו מדברים על מחאה אנחנו מנסים להכניס את זה לתבנית. זה פשוט מטורף בעיניי. אני חושבת שבסופו של דבר הכל מתחיל ברוח האדם, יכול להיות שזה נשמע היפי לחלוטין, אבל אנחנו חיים בחברה שבה אנחנו יכולים לדבר על כל מיני סטרוקטורות וכולי, אבל אנשים מאוד מרוחקים מעצמם, מנוכרים אחד לשני, וזה בכל מיני מקומות. אני כבר מסיימת, אני רואה אותך כבר עוד שנייה זה. ואני חושבת ששינויים כן מתחילים משינויים שהם גם קטנים. אין שינוי קטן, זה לא קיים, אין דבר כזה. אם אנחנו כל הזמן נחשוב רק בגדול, אז הבן אדם שבסופו של דבר יעשה פעולה סופר מהפכנית, לא יעשה את הפעולה הכי פשוטה, שבאותו רגע הוא ראה צעד קדימה. תודה רבה. פרופסור מיטל, בבקשה.
נשאלתי שאלה לגבי ההרג של 13 אזרחים, אזרחי מדינת ישראל, באוקטובר של שנת 2000. ככה בשולי הדיון שלנו כאן על החברה הישראלית, בעצם אתה שם את האצבע כרגע על אחד הנושאים אולי המורכבים ביותר, כאשר אנחנו בכלל עוסקים בשאלה של החברה הישראלית ולאן היא מעוניינת להגיע, הולכת בשנים האחרונות. שנת 2000, בלי ששמנו לב כמעט, הייתה נקודת פרשת דרכים בהיסטוריה של המדינה הזאת. אנחנו לא רואים את זה מספיק, אבל שנת 2000 הייתה צומת מאוד מאוד מרכזית. היא מתחילה בתהליך מדיני שקורס ביוני-יולי של אותה שנה, והיא מסתיימת בסופה של שנה באינטיפאדה קשה מאוד, כאשר כל החברה הישראלית בעצם עוברת אותה, אבל היא עוברת אותה בעצם בשני מגזרים שונים. החברה היהודית עוברת וחובה אותה בדרך מסוימת, החברה הפלסטינית בתוך ישראל עוברת אותה כאילו שהיא חיה בפלנטה אחרת. אנחנו לא נראה מחאה שמדברת באמת על צדק חברתי וסוציאל דמוקרטיה, אם לא כסיסמה, אלא כמציאות. במישור הפוליטי נראה גם עבודה משותפת של אזרחים פלסטינים ואזרחים יהודים בתוך מדינת ישראל. למרבה הצער, אנחנו לא רק שאנחנו לא שם, עכשיו אני אהיה טיפה אולי הרבה פסימי, אני חושב שמשנת 2000 אנחנו הולכים ומתרחקים ולא בכיוון שיוביל או יועיל למישהו בחברה הישראלית ולמאבק, שהוא מאבק כמובן צודק לשוויון ולצדק חברתי. תודה. חבר הכנסת רוזנטל, בבקשה. טוב, אז אני לא נשאלתי אף שאלה ספציפית, אז אני אתווכח קצת עם ניר, כי זה מקומם אותי, בגלל שאני מוכיר ומעריך אותו. תראו, גלובליזציה לא מופיעה בתנ"ך, וסטרוקטורית, סטרוקטור, לא יודע מה, כל הליזם הזה, הוא לא, מה שהיה לא מעיד על מה שיהיה, ועד לפני 200 שנה אנשים בכלל לא הצביעו, ועד לפני מאות שנים רוב האנשים חיו בתנאים הרבה יותר מחפירים מה שהם היום. אז תגיד שזה משיחיות חילונית, תגיד כאן זה איך שאתה רוצה. אני אומר לך שאם היית מסתכל, היית לפני 30 שנה אומר על הגוש המזרחי, זה היה נראה משהו שאי אפשר לפורר אותו בכלל, זה לעולם ועד. לכן אני אומר לך, אני בעניין הזה רוצה לומר לך רק דבר אחד, יש מה שנקרא רוח האדם. אני השתתפתי בחיי עשרות מאבקים, ברובם הפסדתי, בחלק ניצחתי, אבל עצם המאבק של קבוצה של אנשים למען משהו צודק הופך את החיים למשמעותיים יותר, ורק בגלל זה שווה לעשות אותם. אני בסוף אגיד כמה דברים בקצרה ואתמקד בשאלות ששמעתי. חברים, בואו נהיה ריאליים ונסתכל למציאות בעיניים אמיתיות. אנחנו במציאות לא נורמלית. אנחנו מדינה לא נורמלית. לא נורמלית שאנחנו יושבים כאן פאנל ומדברים על מחאה והשלכות המחאה והגלובליזציה והסוציאליזם והקפיטליזם וכל התיאוריות האקדמיות שאנחנו יודעים. כאן היישום הוא מוטל בספק. אנחנו חיים מציאות של אי ודאות מוחלטת. אתה לא יכול לאכול את כל העוגה ולהשאיר אותה שלמה. אתה נמצא היום במצב של סדר עדיפות שונה. יש לך מפעל התנחלויות שמיליארדים של דולרים מופנים לשם, ואין לך אוצר של כסף שאין לו סוף. יש לך כמות של כסף, אתה צריך לחלק אותה. וברגע שסדר העדיפות הכלכלי והלאומי, ואיך שתקראו לזה, נמצא אחרת, אז אנחנו יכולים לחשוב ולצייר וללמוד עוד מודלים ועוד מודלים. המציאות היא אחרת. אנחנו מדברים שמאלה, אבל בצד השני רואים דברים אחרים. אני רוצה להתמקד בשאלה שהיא בעצם
מפגינים נגד קיום המדינה. חברים, אני עכשיו רוצה לדבר אתכם כערבי, כמוסלמי, כבן הארץ הזו, כאיש מרת, כישראלי, שאני חולם ביום שתהיה בו כאן ישראליות ותיקח אותי מתחת למטריה שלה. ערבי, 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 האזרח הערבי, שהוא, אתה קראת לו מפגין ולא מוחה, כי אסור לו להיות מוחה, כי זה אמרנו, זה פריבילגיה, ציבור מקופח, אסור לו למחות, הוא מפגין, אתה אמרת, מפגינים, תן לי, שמעתי אותך, רשמתי את המשפט שלך אדוני, המפגינים הערבים, ה-20% מאזרחי מדינת ישראל, שרואים את הכל בוטק כמו כל ישראלי אחר, שקוראים את ידיעות כמו כל ישראלי אחר, שנמצאים במערכת חינוך 60 שנה כמו כל אזרח אחר, אסור להם למחות. הם צריכים להמשיך להיות מקופחים ולשתוק. והם ידברו משהו, אז הם מפגינים. הם מפגינים. אני לא מתבלבל, אני אתמקד בזה. אני לא מתבלבל. זו סוגיה מאוד חשובה, וידידי לא רצה לנגוע בזה, אני רוצה לנגוע בה בשתי משפטים, כי זה חשוב. צריך בתת מודע היהודי להבין שיהודים כאן יהיו לנצח, ערבים כאן יהיו לנצח, וכאן נחיה ביחד. זה במודע, צריך לחלחל לזה. וברגע שזה יחלחל, שערבי קם ואומר את צעקתו, או אקדמי רוצה להשתלב, רוצה להגיע זכותו, ולא לפרש את זה, זה קיום על המדינה. רוב, שנייה, תן לי. הערבים לא מקשה אחד, כמו הכהניזם בחברה היהודית, יש את האחר בחברה הערבית. הקיצוניים לא נחלתו של אף צד. אני רוצה לקחת, שמעתי, אני רוצה לקחת את הדברים המשותפים חברים ולמנף אותם ולהעצים אותם בכדי להגיע למשהו טוב, ולא להמשיך לקחת את ההזיות והחלומות שיש אצל בודדים, ולא נחלתו של אף צד, אצל הערבים ואצל היהודים, ולהשליך אותם על הכל. אז חברים, יש אזרחים ערבים במדינה שרוצים להיות חלק מהציבוריות הישראליות. די לעצום עיניים. עכשיו, שנייה, אני רק לגבי המדד החברתי חברים. שחברת הכנסת שקד שאלה את השאלה הזו, היא צודקת, היא לא נמצאת שם. הם היו שואלים שאלה, מדד מפעל התנהלויות, מפעל התנחלויות, היא הייתה ראשונה, תאמין לי. אני עוקב אחרי זה טוב. תודה לכם. אוקיי, רבותיי. יש לי שתי דקות, אז אנחנו, קודם כל אני אשאל אם מישהו דעתו השתנתה. ככה, אני לא בטוח, זה אולי צפוי שהדעות לא השתנו, הנה אמור לנו את זה, אבל על דבר אחד אני בטוח שכולנו מסכימים ב-100%, וזה לא פשוט בימינו אלה, שכולנו רוצים למחות כפיים לפאנליסטים הנפלאים שלנו ולהודות להם על הדיון המרתק של היום. וזה, אני רק, לאחר ששמעת את הדיון, אני קצת מצטער שלא הבאתי יותר מטריות, כי זה אפשר היה ככה, אני בטוח שכולם היו מרימים את המטריות בגאון, ושוב תומכים באלה שפועלים מסביב לעולם בעד שלטון איכותי יותר. תודה רבה לכם.